יש לנו פה את כל הסעפת הזאת המיוחדת, כל ניקלים, יש פה בקבוקים, כל מיני, פה יש איזה תוסף כזה שאנחנו לא מכירים. יש פה מאות כוחות סוס. איך עושים את זה? איך מודדים כוח סוס? אוקיי, אנחנו נמצאים כאן ליד חדר הדיינו, כאן אנחנו מחברים בעצם את הרכב למחשב ומתחילים לבדוק את כל הפרמטרים. מה אתם, סליחה? אנחנו מרכיבים לרכבים האלו מערכות שמנהלות אותם. אנחנו לא נוסעים עכשיו 120 שקלים באיילון עם קרוז קונטרול, אנחנו רוצים רכב שהוא יודע לעשות דבר אחד, לנסוע הכי מהר שהוא יכול. הוא לא חסכוני, הוא לא כלכלי בדלק, הוא לא ירוק, למרות שכולם רוצים את ירוקים, הוא כל הזמן בשיא הכוח. תחשוב עכשיו עלייה שלא נגמרת. רק אתה לא נוסע על הכביש, אלא זה עלייה שלא נגמרת תיאורטית. בעצם המכשיר הזה סופג את כל הגלגול. אז אתה מכוון את כל מצב המצררת, את כל טווחי הסלל. אתה שם דלקים, שדלקים מיוחדים, אז המנוע צריך להכיר אותם. אז אני אכוון את הרכב, אני אכוון בהתאם לסוג הדלק הקיצוני, היקר מאוד, עשרות שקלים לליטר. אם הייתי שם את זה באוטו שלי, הוא היה מקבל את זה? הוא היה מקבל, לא בטוח שזה היה עושה לך טוב, אולי זה היה אפילו עושה רע. כי המחשב שלך והמנוע שלך לא יודעים לעבוד עם הדלק הזה. המנוע הזה אתה תוכל להוציא ממנו 500 כוחות סוס, אבל אתה גם תוכל להוציא ממנו 300 כוחות סוס או 400 כוחות סוס. אז אני שואף להגיע ל-600. אוקיי. ברור שאם אני אכוון את האוטו ל-400 כוחות סוס, אתה תיסע באוטו, אתה תגיד, וואו, האוטו חזק. אבל אנחנו לא רוצים שהוא יהיה חזק כי כיף לך לנסוע איתו. רוצים שהוא יהיה הכי חזק שיכול כדי לנצח במרוץ. הבנתי, אבל לא הבנתי. אתה מבין? רוצה דוגמה? כן. קדימה. נראה מה יש ברכב, כמה הוא נותן, נעשה כמה שינויים, תראה אם הוספתי כוח, הורדתי כוח, תבין איך המכשיר הזה עובד. בבקשה. אני מעניין. אוקיי, מה אנחנו רואים פה? זה כרגע מה שיש במנוע, זה מה שהוא יודע להוציא. 5 עד 8 כוחות סוס. זה המקסימום. כרגע. פול דפשה, שיא עומס. פול דפשה, שיא עומס, הילוך שלישי היית בעלייה. אני אעשה שני שינויים קלים. בואו נקווה שהשינוי הזה יוסיף איזה 20 כוחות סוס. 20 כוחות סוס בשתי לחיצות מחשב. בבקשה. כרגע זה עומד על 522.3. אז עכשיו אתה עושה את זה עוד פעם ועוד פעם עד שאתה מגיע להספק שאתה רוצה? כן. זה 600.